השבעתי אתכם בנות ירושלים, אם תמצאו את דודי. הלכתי לאיבוד בפרדסים של גן עדן, לבדי עם המקל, התרמיל והשעון, המון תקווה ושפע נחישות מתלוות אליי בדרך הקסומה הזו. פגשתי את אדם ושוחחתי עם חווה, לקחתי יד רחם איזה נחש רשע, הוא כיבד אותי תפוח, הוא כיבד אותי אלים, הורה לי לפנות אל סולם החיים שיחזיר אותי הביתה, כן, יחזיר אותי למקום הנכון, יחזיר אותי אלייך, כן, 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 רק איתך אני רוצה לישון. 1, 2, 3 Back to basic, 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 back to basic. שלב אחר שלב במשנה זהירות מתחנה אחת אל מכשול נוסף, הנחש אמר שהדרך ארוכה, אני תלוי בעצמי ללא הפסקה, צבעים מעל ושחור מתחתיי, הירידה היא תלולה כמדרון הסיני, המשך ומתנגד בכל רצונותיי ולפנות אותי ישיר לשגרת חיי ויחזיר אותי הביתה, יחזיר אותי למקום הנכון, יחזיר אותי אלייך, כן, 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 רק איתך אני רוצה לישון. 1, 2, 3 Back to basic, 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 back to basic. הרוחות הזו מתחזקות ואני מועד, לא מרים ידיים, לא מראה שאני מפחד, הירח והכוכבים כבר אמרו שלום, הברקים והגשם בהשתלבות של אש וחום. או לא, אני נמצא בגהנום בגלל טעות קריטית של נחש רשע שכבר לא אפגוש לעולם, והזהב פגע בי בראש כמו אבן, למה לחזור הביתה כבר הייתי בגן עדן. Back to basic.